מזמור ל"ג. רננו צדיקים באדוני, לישרים נבע תהילה. הודו לאדוני בכינור, בנבל עשור זמרו לו. שירו לו שיר חדש, היטיבו נגן בתרועה. כי ישר דבר אדוני, וכל מעשהו באמונה. אוהב צדקה ומשפט, חסד אדוני מלאה הארץ. בדבר אדוני שמים נעשו, וברוח פיו כל צבאם. כונס כנד מי הים, נותן באוצרות תהומות. יראו מאדוני כל הארץ, ממנו יגורו כל יושבי תבל. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. אדוני הפיר עצת גויים, הני מחשבות עמים. עצת אדוני לעולם תעמוד, מחשבות ליבו לדור ודור. אשרי הגוי אשר אדוני אלוהיו, העם בחר לנחלה לו. משמיים הביט אדוני, ראה את כל בני האדם. ממכון שבטו השגיח אל כל יושבי הארץ. היוצר יחד ליבם, המבין אל כל מעשיהם. אין המלך נושע ברוב חיל, גיבור לא ינצל ברוב כוח. שקר הסוס לתשועה, וברוב חילו לא ימלט. הנה עין אדוני אל יראיו, למייחלים לחסדו. להציל ממוות נפשם, ולחיותם ברעב. נפשנו חיכתה לאדוני, עזרנו ומגיננו הוא, כי בו ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו. יהי חסדך, אדוני, עלינו, כאשר ייחלנו לך.